שלום, ברוכים הבאים לסרטון. היום יש לנו כרטיס חדש, סחטן, ויש פה איזה שהוא בן אדם מאוד מגניב שם. חישקד מוציא הרבה כרטיסי גירוד של 10, שהם אותו דבר, שאתה חפש 3 סמלים מתוך 4. אני אולי ממש רוצה לראות משהו שונה מחישקד, ממפעל הפיס, שעשו כרטיסי גירוד קצת יותר יצירתיים, אבל התמונה יצירתי, יש בזה אנשים. אני מעניין אותי מי האנשים האלה. אם אתם יודעים, תגידו לי בתגובות, אולי הם סתם שחקנים ומודלים או משהו. anyway, היום אנחנו נראה, אולי יש סמלים שונים, אבל יש לנו פרס של 40. לא הייתי צריך להגיד את הפרס ראשון, זה אומר שאולי לא ניצחנו. משקפיים, כתר. אוקיי, לא ראיתי משקפיים או כתר, לפחות הסמלים שונים. אבל כרטיס הזה לא ניצח. אז תגידו לי היום בתגובות, גם אם אתם יודעים מי זה היה, שגרלתי אותו, וגם איזה רעיונות של כרטיסים אתם רוצים לראות. אני הייתי רוצה לראות כרטיסים עם יותר משחקים, כמו מונטה קרלו או דברים כאלה, משחקים שונים. קיצר, להתראות.